ברוכים הבאים לעוד וידאו של בלנדר ישראל. היום אנחנו נדבר על שיטות מידול חדשות שנכנסות עכשיו לבלנדר. כידוע, עוד כמה שבועות, נראה לי עוד איזה שבועיים או שלושה, ייכנס בימש לבלנדר. למי שלא יודע, בימש זאת מערכת המידול החדשה. עבדו עליה כבר נראה לי 5 שנים ושכתבו אותה 3 פעמים מאז שהיא התחילה, אבל עכשיו סוף סוף היא נכנסת ומחליפה את מערכת המידול הישנה שהייתה בבלנדר, נראה לי כבר איזה 20 שנה. אז החידוש הזה בהחלט מבורך והולך לפתוח הרבה אפשרויות חדשות. אז עכשיו נתחיל בסיקור של כלים חדשים שנוספו, כלים ישנים שהתפתחו, או פשוט כלים שנכנסו לתוך המערך ויכולנו לגשת אליהם בדרכים אחרות. חלק מהכלים יצאו ממש בימים האחרונים, אז יכול להיות שהם השתנו קצת, אבל בגדול הם יראו כמו שאני אראה אותם. אגב, אם אתם שואלים את עצמכם למה הסאונד של הקול שלי משתנה מדי פעם, אז זה כי אני הקלטתי את זה משני מחשבים שונים, ולמה אני מדבר על עצמי ברבים, זה בגלל הקולות בראש שלי. אז בואו נתחיל. אז הכלי הראשון שאנחנו נציג זה הסכין, או הנייף, שהיה עד גרסה 2.4.9 ונעלם בגרסאות החדשות של בלנדר. נתחיל עם הסצנה ההתחלתית שאיתה אנחנו פותחים את בלנדר, ואנחנו ניכנס ל-Edit Mode של הקובייה. בשביל לגשת לסכין, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ על K. תופיע לכם נקודה ירוקה עם העכבר. בגדול, היא תנסה להצמיד את עצמה לגיאומטריה של הקובייה, אם זה בנקודות או האדג'ים. בשביל להתחיל לחתוך, כל מה שאתם צריכים לעשות זה בסך הכל ללחוץ ופשוט להמשיך לפי איפה שאתם רוצים. וכשסיימתם, אתם יכולים ללחוץ על Enter, ופה זה נגמר. אתם יכולים לראות את השביל שעשיתם עם הסכין. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות אקסטרוד מהצורה הזאת שעשינו עכשיו. וכמובן, שום דבר לא נפגע, כי כפי שאתם רואים, לבלנדר עכשיו יש את היכולת להתנהל עם אנגונס, שאנגון זה בעצם כל דבר שהוא מעל פוליגון מרובע, כלומר מעל 4 נקודות. לנייף יש כל מיני אופציות. קודם כל, אם אתם לוחצים על קונטרול ומחזיקים את הסכין, אז הוא ישתדל לשים את עצמו באמצע של הגיאומטריה. שימו לב, אני לוחץ קונטרול, ואז כשאני ממשיך ללחוץ על קונטרול, הוא מנסה לעשות סנאפ לאמצע. אם אתם חותכים עם הסכין ורוצים לסגור איזשהו חתך, אבל עדיין להמשיך להשתמש בסכין בשביל פעולות נוספות, תלחצו על E. במצב האופטימלי, הנייף מנסה לעשות סנאפ לכל דבר. אם אתם לא רוצים שזה יקרה, אתם יכולים ללחוץ על Shift, ואז פשוט לחתוך בחופשיות איפה שאתם רוצים. לא ראיתי את עצמי מגיע למצבים האלה אף פעם, אבל טוב שיש את זה. הכלי הבא שאנחנו יכולים להשתמש בו הוא ה-Dissolve. אם נניח ויש לכם איזשהו Edge שאתם רוצים למחוק, פעם זה לא היה אפשרי. לבלנדר לא הייתה את היכולת הזאת. אם הייתם מנסים, הוא היה מוחק גם את שאר הגיאומטריה שצמודה אליו. כי לבלנדר לא הייתה היכולת למחוק זוויות מבלי שזה יפגע בגיאומטריה. אבל היום כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על D, ייפתח לכם תפריט של Dissolve או Limited Dissolve, ואם אתם לוחצים על Dissolve, הוא ימחק לכם את ה-Edge. עכשיו, אם תיכנסו למצב Vertex, אתם תראו שהוא השאיר את שתי הנקודות שבהם היה ה-Edge. שימו לב שהגדלתי קצת את הוורטקסים בשביל שתוכלו לראות. ניתן לעשות את זה ב-Preferences. בכל מקרה, כדי שהמצב הזה לא יקרה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לפינה פה, איפה שנמצאות כל האופציות של כל כלי שאתם משתמשים בו, ותלחצו על Dissolve Verts. וזהו, הבעיה נפתרה. בגרסה האחרונה שעכשיו הורדתי לפני כשעה וחצי, ה-Dissolve חזר לתפריט של ה-X. אני אישית מעדיף שיהיה ל-Dissolve פקודה ותפריט משל עצמו, אבל
טוב, נראה מה יקרה בגרסה הרשמית כשתצא. אם אתם רוצים להעביר אדג' בין שתי נקודות, בעבר זה היה הרבה יותר מסובך. עכשיו, כמובן, אפשר להשתמש בשלל שיטות. או שתיקחו את הסכין, ופשוט תעברו מנקודה לנקודה, או שפשוט תבחרו את שתי הנקודות, ותלחצו J, שזה בעצם Vertex Connect, ופה זה נגמר. כלי נוסף שחזר הוא ה-Edge Rotate. כלומר, אני יכול לסובב את כיוון ה-Edge, ואני יכול לעשות את זה גם לקבוצה של Edges. שימו לב, אני אסמן כמה Edge'ים, אלחץ על התפריט של ה-Edges, כלומר Ctrl E, ואלחץ על Rotate Edge Clockwise, לפי כיוון השעון, או הפוך, ואז זה יסובב את כל האדג'ים במקביל. אני יכול להמשיך לסובב את זה ככה. אגב, אם אתם תוהים איך אני חוזר לאותה פקודה, אני לוחץ על Shift R, כלומר Repeat History, ואני יכול לעשות סיבובי אדג'ים כאלה ולעשות את משחק ה-Edge Rotate. משחק ה-Edge Rotate, קנו עכשיו בקיוסק הקרוב לביתכם. את האקסטרוד כולנו מכירים. כל מה שזה עושה זה בונה עוד חומר לפי החומר שאנחנו מסמנים. לדוגמה, ניקח את קבוצת הפוליגונים האלה ונמשוך החוצה קבוצה באותו כיוון. אבל אם אני רוצה את הפוליגונים האלה מופרדים, במקום שהם יבואו בקבוצה, בשביל זה בדיוק הכניסו את ה-Extrude Individual. בינתיים הכלי הזה נמצא בתפריט המש. לוחצים על Extrude Individual, והראה לכם, קבוצת הפוליגונים שבחרתי התפצלה. כל פוליגון לפי הנורמל שלה. הכלי הבא הוא נקרא RIP. המטרה שלו זה לקחת אדג'ים ולפצל אותם כך שיווצר סוג של כיס באובייקט שלנו. אם נבחר כמה אדג'ים ונלחץ על המקש V, הוא יפעיל את הריפ, ואז אנחנו יכולים להזיז את הכיס לאיפה שאנחנו רוצים. כמובן שאפשר לעשות את זה יותר מדויק ממה שעשיתי עכשיו. למקרה ואתם רוצים לעבוד על טופולוגיה או משהו דומה לזה, אבל אתם לא רוצים למחוק פוליגונים אלא פשוט לעבור עם הסכין איפה שאתם רוצים, אפשר להפוך קבוצות של פוליגונים לאנגון. מה זה אומר? אם נניח אנחנו נבחר את 9 הפוליגונים האלה ונלחץ על F, הוא הופך את הקבוצה הזאת לאנגון אחד גדול, ומשאיר את כל הגיאומטריה שהייתה מסביב. וככה אתם יכולים לייצר את הטופולוגיה שאתם רוצים. הכלי הבא שאנחנו רוצים להציג הוא בבל. בבל היה כלי מאוד חיוני בבלנדר הישן, אבל להוציא אותו בבלנדר החדש. אז מהגרסה הבאה הוא חוזר. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור את המקום שאנחנו רוצים לעשות לו בבל. ניתן כרגע להיכנס אליו דרך תפריט הספיישלס. נלחץ על בבל, ושימו לב, הוא כאילו מחליק את האדג' שכרגע בחרנו. אפשר להגדיר לו מה האחוזים של ההחלקה הזאת. אפשר להגיד לו כמה אדג'ים הוא מוסיף. אפשר להגדיר לו גם אם המרחק יהיה שווה. כמובן שאפשר לעשות בבל לכל הקובייה. כלי שהתווסף לאחרונה, למרות שיכולנו לעשות אותו דרך המודיפייר, הוא ה-Solidify. יכולנו פשוט ללכת למודיפיירס, ללחוץ על Solidify, ולהגיד בכמה עובי אנחנו מכניסים לכל פוליגון. השיטה הזאת הרבה יותר טובה לדעתי, כי אפשר תמיד לא להרוס את הגיאומטריה איתה, ופשוט ללחוץ על X אם אנחנו לא צריכים את זה. אבל תמיד טוב כשיש כמה דרכים לעשות משהו אחד. כדי לגשת אל הכלי הזה, קודם כל אנחנו בוחרים
את כל ה-faces, ומגיעים אל הכלי הזה דרך תפריט ה-faces, כלומר Ctrl F. לוחצים על Solidify, ואומרים לו באיזה עובי יהיה הנפח של הגיאומטריה שאנחנו מוסיפים. אגב, אפשר להוציא את הנפח גם החוצה. והכלי האחרון שידוע לנו כרגע עליו הוא ה-Inset או ה-Outset. נניח אתם רוצים לעשות אקסטרוד כלשהו פנימה בתוך הגיאומטריה שלכם. אנחנו ניקח את הצורה הזאת שמזכירה קצת טטריס ונעשה אקסטרוד. אם אנחנו נעשה סקיילינג כלפי פנים, זה לא ייראה כל כך שווה, וזה הגיוני, כי הוא מנסה לעשות סקייל כלפי הגיאומטריה שבחרנו, שהיא לא ריבוע מלא. ניתן להגיע לכלי הזה דרך תפריט ה-Faces, Ctrl F, ונלחץ על Inset. בצד, באופציות של הכלי, אתם יכולים כמובן להגיד ב-Thickness, עד כמה עמוק יגיע Inset. וככה אנחנו מקבלים אקסטרוד שווה מכל הכיוונים. אתם יכולים כמובן לשנות את ההתנהגות שלו באופציות האחרות. חוץ מזה, אתם יכולים גם לעשות שהוא יצא החוצה. הכלי הבא הוא הברידג', כלומר לעשות גשר בין שני פוליגונים שאנחנו בוחרים. אם אני רוצה לקחת את הפייס, את הפוליגון הזה, ושימשך לפוליגון הזה, עכשיו ניתן לעשות את זה בעזרת הברידג', שכרגע הוא נמצא בתפריט ה-Edges, Ctrl E. הבעיה היחידה כרגע עם הכלי הזה שלא תקנו, זה שהפוליגונים המקוריים נשארו במקום. אבל גם זה לא בעיה גדולה מדי, כי הם מסומנים מיד אחרי הברידג' ואפשר פשוט למחוק אותם. ופה זה נגמר. עד עכשיו יכולנו לעשות את הפעולה הזאת בעזרת add-on בשם Loop Tools, אבל הגיע הזמן שזה יהיה חלק מהגרעין המרכזי של התוכנה עצמה. כלי נוסף שגיליתי ממש לפני כ3 דקות הוא ה-Clipping Border Tool, שהקטע שלו זה שאתם יכולים להחביא חלקים מהאובייקט ולהחזיר אותם כאוות נפשכם. אם נניח יש לכם את הקופסה הזאת פה ואני רוצה לראות את החלק הזה אבל לעבוד על דברים מבפנים, לוחץ על Alt-B, מסמן את החלק שאני רוצה לראות, ואז אני יכול לעבוד על הדברים מבפנים. הנה, נניח אני אעשה אקסטרוד, הופה, אני אלחץ שוב על Alt-B כדי להפסיק עם הסיפור הזה, והנה. ואת כל זה אתם תקבלו בגרסה הבאה, בגרסה 2.6.3, או שאתם יכולים פשוט לצאת לגרפיקול, אתר שאוסף את הגרסאות של המתכנתים לבלנדר, ואז זה אומר שאתם יכולים להיות מעודכנים בכל הכלים החדשים ביותר שנכנסו. עדיף להיזהר עם גרסאות כאלה עד שתצא גרסת הפצה רשמית, כי יש בהם המון באגים. תודה רבה וניפגש בווידאו הבא.